אנחנו פה עם בן שרף. בן, ספר לנו על האירוע היום, איפה אנחנו נמצאים. אנחנו בראשון לציון, סינמה סיטי. פוטלוקר הרימו פה אירוע מדהים. אני רוצה להגיד להם קודם כל תודה רבה. אני חושב שכולם פה בשביל ליהנות. כמה זה כיף לפגוש את הקהל הישראלי. לא ראינו אירועים כאלה בארץ, זה משהו מיוחד בתרבות ספורט. כיף מאוד, כיף. האמת שהגעתי לפה, ראיתי כבר כמה חבר'ה קבוצות שלי וזה, זה באמת מרגש. אחרי שהרבה זמן ראיתי בארץ, אז תמיד כיף לחזור לזה. ומה הכי התגעגעת? לים, בפער, לים בפער, המזג האוויר הזה. ומהעונה האחרונה ב-NBA, מה אתה לוקח איזה רגע שחווית אותו, שיחה עם מישהו, ואחרי שהיא קרתה אמרת, כאילו וואו זה מדהים, לא האמנתי. אני חושב שהרגע הכי כיף, מרגש, זה היה המשחק באמת שלושת הישראלים שהיו בברוקלין, עם כל היהודים וזה, זה באמת היה הרבה מעבר לכדורסל, אני חושב שזה היה הרגע הכי עוצמתי בעונה שלי. בן, איך זה מרגיש עם הקהילה היהודית בניו יורק, בברוקלין, בכלל, בכל ארצות הברית? אין סוף ארוחות שישי, אני גם במקומות אחרים שאני טס אליהם, כל מיני אנשים שעושים שנות שירות שם וכאלה, כל הזמן מזמינים, בתי חב"ד, אני מנסה ללכת, הלכתי לאיזה בית ספר ב-LA גם, ללכת לילדים ולדבר איתם וזה, אז כיף, ואני מאוד שמח על התמיכה הזאת. מה אתה לוקח מהשנה הראשונה? מה למדת על המשחק שלך? מה שאתה צריך לשפר לקראת העונה הבאה? אני חושב שכבר באימונים, בסאמר ליג ובאימונים שלנו, כל קבוצה שהתאמנו, אני באמת מרגיש שהמשחק טיפה מעט לי. אתה יודע, מתרגל יותר לקצב של המשחק, למה שצריך יותר ממני, כמובן לשפר המון את הכלייה בקיץ הזה, מאוד פיזית וגופנית, איך לטפל בגוף שלי, איך להתכונן למשחקים, אני חושב שזה המון דברים שלומדים מהעונה הראשונה ב-NBA ואני שמח על זה. האם יש סיכוי שנראה אותך בחלון הקרוב של הנבחרת? אנחנו בדיבורים, אני בדיבורים עם הנבחרת, יש שיחות טובות. הקבוצה כרגע פחות מעדיפה את זה, אנחנו בדיבורים איתם ואני לא יודע אם בחלום הזה אני אוכל, אבל בכל מקרה בשנים הבאות בוודאות. כמה זה חלום לראות את הכדורסל הישראלי כרגע, להוביל בעתיד את הנבחרת עם דני, עם דני, עוד שחקנים שמתפתחים עכשיו, נבחרת הנוער? זה באמת חלום, אני באמת, כל מה שאני משחק בנבחרת, אני הכי נהנה שיש, זה בעיניי הטורנירים הכי כיפים שיש, הייתי באום ובאתי לנבחרת, באותה שנה זה היה באמת חוויה יוצאת דופן. אני מאוד מתרגש, אני גם רואה את נבחרת הנוער שהם כאילו מדהימים, עושים עבודה ממש ממש טובה עד עכשיו. אני חושב שיש לנו הרבה פרוספקטים ואנחנו יכולים להיות נבחרת מאוד מאוד טובה בעתיד ואני מאוד מתרגש לזה. הספקת לשחק עם הדמות שלך בטוקי? האמת, רק בסוף שנה פעם אחת התעצבנתי ישר, לא יכלתי לראות את זה יותר, לא יכלתי לשחק עם זה. טוב, מה הציפיות שלך בעונה הזאת ממך, מעצמך, מהקבוצה? איך אתה מתרשם מהבנייה של הקבוצה השנה עד עכשיו? אני חושב שהשנה אנחנו נרצה לנצח כמה שיותר משחקים, אני חושב ששנה שעברה היה הרבה יותר הזדמנויות לצעירים וזה, ואני חושב שזה עשה לכולנו מאוד מאוד טוב, אבל השנה זה יהיה באמת לבוא ולנצח ומי שיעזור לשחק, אז מן הסתם זה לקבל את הדקות, לקבל את האמון מהצוות ולהיות כמה שיותר דומיננטי. ספר על שיתוף הפעולה עם דני וולף, איך איתו? כיף, אני מת עליו, גם נועם יעקב באמת, היינו לפני כמה ימים נפגשנו, עשינו איתו פייסליין, הוא חמוד, אני מת עליו, וזה באמת אני מרגיש יצא לי במזל שיש איתי עוד אחד כזה שגם אנחנו מדברים טיפה עברית, גם זה, אז הוא מדבר עברית? הוא משתפר. רגע. אז בן, כשאתה מסתכל קדימה על העונה הקרובה, איזו קבוצה אתה אולי הכי מחכה לפגוש? האם אולי יש יעד ספציפי, חלום לשחק בפלייאוף? יש חלום לשחק בפלייאוף מן הסתם, אני חושב שהשנה אנחנו באמת בונים, קבוצה נבנתה, קבוצה טובה, אני באמת מאמין שאנחנו יכולים לעשות את זה. זה המטרה שלנו. קבוצה ספציפית, פילדלפיה נראה מטורף, כי זה נראה לי כיף לשחק נגדם. נראה לי הם הכי אני רוצה לשחק נגדם. נספר על התמודדות עם רגעים קשים, ירידה לג'י-ליג ואחרי זה להתאושש ולתת סיום עונה מדהים. כמה אתה גאה בעצמך על זה? אני חושב שזה היה מאוד חשוב לי, באמת להראות לעצמי שאני מסוגל גם אם אני יורד טיפה לעלות ולהישאר במנטליות שאני צריך להיות בה. אני חושב שסוף העונה כבר נראיתי יותר טוב והיו משחקים טובים כבר בסוף, אבל המטרה זה להתחיל את השנה הבאה כבר כשחקן משמעותי בקבוצה. קצת יותר ספציפי על הנבחרת,
זה יותר שיקול של הקבוצה, או של שיקול של הקבוצה לקראת העונה, פתיחת העונה, בגלל זה הם לא משחררים אתכם, או שזה, איך זה הולך שם? אתה יכול להסביר טיפה על השיקולים? למה זה כל כך קשה? אני לא יודע אם אני יכול להגיד למה, אני יודע שהם טיפה